אז ערב טוב למפגש השבועי. רואים שהמצגת עוברת? כן. יופי, אוקיי. אז היום אנחנו נדבר קצת על האנרגיה שמתגלה בפרשה שנקראת פרשת תזריע, אבל מעבר לזה גם אנחנו נעסוק ב-12 הימים, 12 ימי הנשיאים שהתחילו למעשה מהיום, מאתמול בערב עד השקיעה של היום, וימשכו עד כמעט ליל הסדר, ואנחנו נדבר על זה הלאה לקראת החצי השני של השיעור. אני רוצה להתחיל בסיפור של נסיכה שהייתה חיה בתקופה שלפני 2000 שנה, ובתקופה שלפני 2000 שנה שלט השלטון הרומי בירושלים, והבת של הקיסר הייתה נסיכה יפה וצעירה. עכשיו היא ראתה תמיד את רבי יהודה, היה חכם גדול בשם רבי יהודה שהיה מגיע מייעץ למלך על בסיס ממש כמעט יומיומי, והיא ראתה את רבי יהודה נכנס לארמון. יום אחד היא שאלה אותו, אותה נסיכה, למה נתן הבורא חוכמה, כל כך חוכמה רבה לכלי כל כך מכוער? הכוונה היא, התכוונה לרבי יהודה, הוא היה אדם. וזה היא שאלה את רבי יהודה? מה? ואת זה היא שאלה את רבי יהודה? כן, כן, טוב, ממש הם שלטו, אז מליאה וטף. כן, אוקיי. כן, כן. ובמקרה הטוב, זאת אומרת, הייתה תקופה גם שהם גם לא הרשו בכלל לקיים את הדת היהודית, אבל כאן היא שאלה אותו בצורה מאוד חצופה, ובואי תראי, הרי הייתה לו גיבנת מאוד, הוא היה בן אדם מאוד חכם, אבל הוא היה לו גיבנת. ואז הוא החזיר לה שאלה, הוא שאל אותו, איפה אבא שלך שומר את היין שלו? אז היא אומרת, כן, בבקבוק חרס. אז הוא אומר לה, גם אנשים עניים שומרים את היין שלהם בבקבוק חרס, אבל לאבא שלך יש את כל הכסף שבעולם, למה הוא לא שומר את היין שלו בבקבוקי זהב? ואז הנסיכה הרומית הזו הלכה חזרה לקיסר, לאבא שלה, והיא אמרה לכל המשרתים להעביר את כל היין של המלך, של הקיסר, לבקבוקי זהב טהור. אחרי כמה זמן הוגש היין בארוחה מלכותית, אבל הטעם שלו היה פגום, לא היה לו טעם טוב, הוא היה חמוץ ונוראי. המלך רתח מזעם ורצה לדעת מי הרס את היין שלו, וכשהיא התוודתה הנסיכה על זה, שאל אותה המלך, מה, את לא יודעת שיין שומרים תמיד רק בכלי חרס? אה, למעשה הסיפור הזה הוא הוא מאוד נותן לנו איזושהי המחשה או מראה שכשהבורא מראה לנו איזושהי בעיה, בעצם מישהו אחר, זה המטרה של לראות את הקושי שלנו. זה גם למה זה תמיד אנחנו יכולים לראות את הבעיה שלנו על פי מה שאנחנו רואים על מישהו אחר, כי בעבר אדם כשהיה רוצה לדעת את הפגמים שלו הוא היה ניגש אל הכהן. היום זה כבר לא קיים, כן? היה כהן גדול, היו כהנים זוטרים. הסיפור הזה מראה בין השאר את ההקשר, כי מה שאנחנו רואים מבחוץ משקף רק לעתים רחוקות את הטבע האמיתי של הבן אדם. פעם הכהן הגדול היה יודע את זה והיה רואה את זה, כן? הוא יכול היה לראות מי הוא הבן אדם באמת, מה האופי שלו, האם הוא טהור, האם הוא אדם שהוא צריך לעבוד על עצמו. היום אין כהן שמברך או בודק. מבחינה מכונית הכהן מייצג את שפת החסד. זאת אומרת, פירוש הדבר שהוא יכול לצאת מתוך עצמו, הוא לא מתמקד רק, אני לא מתמקד רק בצרכים שלי, אלא בצרכים של אחרים, והרבה פעמים לוקחים את הצרכים של אחרים אפילו לפני הצרכים שלנו. אנחנו יכולים להיות הכהן הגדול של החיים שלנו, כי בפרשה הזו, פרשת תזריע, כתוב שאם בן אדם סבור שיש לו צרעת, הוא צריך ללכת לכהן, והכהן יחליט אם יש לו צרעת או לא. עכשיו תשאל השאלה, מה זה קשור אלינו? היום אין כהן גדול, אין בית מקדש, ואין הרבה אנשים בכלל עם צרעת, בטח
כשיש בעיה רפואית הולכים לרופא היום, לא הולכים לכהן. אה, עכשיו הגמרא מסבירה שאנחנו לא יכולים לראות את הפגמים שלנו, אלא רק את הפגמים שבאנשים אחרים. קשה לנו לראות את הפגמים שלנו, כמו שאותה נסיכה ראתה, ולכן חייבים להתייעץ עם הכהן לגבי צרעת. עכשיו ברור שאין להם כהן ואין להם צרעת כמעט, איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלנו? בדרך כלל אנחנו נראה את זה בצורה כזאת שאנחנו נמצא את זה אצל אחרים. זאת אומרת, אם אני רואה שמשהו שממש ממש מפריע לי, לא יודעת, זה יכול להיות בכל דבר, זה חוזר עצמו כל הזמן, זה לא משהו שנפטר וזהו, זה משהו שמפריע לי כל הזמן, בכל מיני צורות, כל מיני אנשים. למשל אני רואה מישהו שאוכל בצורה בגסות רוח, וזה חוזר על עצמו והוא חי במרחב שלי, וזה לא משנה מה אני אומרת ומה אני מנסה, אני צריכה לבדוק איפה אני נוהגת בגסות, לאו דווקא באוכל, יכול להיות אני מתנהגת בגסות ברחוב, זה יכול להיות בכל תחום שהוא. פעמים רואים את זה בכביש, שאנחנו עוקפים וחותכים מישהו, אחרי כמה זמן עושים לנו את אותו הדבר, חוזר אלינו. התורה מדברת בפרשה הזאת על צרעת. עכשיו, גם על צרעת הבית. צרעת הבית, לדוגמה, זה כשיש הרבה כתמים בבית, של תחב, של עובש, וזה לא משנה כמה נעשה, תמיד יש הקירות מתקלפים, יש כתמים לא יפים על התקרה ועל הקיר, זה כנראה משהו בדיבורים ובאנרגיה שקיימת בבית, צריך לבדוק את זה. יש מצבים אפילו שצריך לעזוב בית, אם הבית עד כדי כך יש בו איזושהי שליליות. אני מכירה לפחות 2 סיפורים של אנשים שהם ממש מכרו במחיר הפסד בית, יוקרה, כן? כי היו שם כמה שנים קשות מאוד בעבר שלהם, של אלימות, של אפילו אלימות פיזית ומילולית, והבית, הקירות קלטו את זה, לכן האנרגיה, לא משנה כמה הם תיארו את זה, וכמה שם הכל הסתדר בסופו של דבר, וניסו לשפר, שום דבר לא עזר. הבית נשאר עם האנרגיה הקשה הזאת, והם היו חייבים לעזוב את הבית. זה מעניין כי התורה מתארת כמה דרכים שבהם צרעת יכולה לבוא לידי ביטוי אצל בני אדם. וכל אחת מהמחלות האלה יש לה סיבה רוחנית שהיא חבויה. למשל דלקת עור. היא יכולה להיות תוצאה של אגו נפוח, כשיש יותר מדי אגו ואני והתנשאות, יש דלקות עור. מחלות שקשורות לראש יכולות לנבוע ממצב של תודעה. כשיש בן אדם מתמודד עם הרבה מחשבות טורדניות, ולא, הוא נכנע להם, הוא לא מצליח לעשות איזשהו מצב מדיטטיבי, או לעשות הרגעה של עצמו, או לעשות הסחת דעת, הוא יכול לסבול מכל מיני מחלות, כאבי ראש קשים, ומיגרנה, זה יכול גם להגיע למחלות ממש ממש חשוכות וממאירות. גם אם אנחנו נמצאים במצב שלי מבחינה שכלית רגשית, זה יכול להתבטא במחלות בראש. מחלות בפנים, זה יכול להיות גם תוצאה של עין הרע, של מבטי קנאה ונקמנות שאותו בן אדם מוציא על אחרים. נגעים בפה נובעים לעתים מלשון הרע ומרכילויות. כוויות על האור, לדוגמה, הם תוצאה של זעם וחמאה שיש לנו בלב. זה בא לידי ביטוי בדלקות בעור, כל מיני ככה, כל מיני גם יובש, קיצוני בידיים, וגרדת. זה כשיש בעיות קשות של עור בידיים, זה כנראה עניין של לשון הרע. כשבן אדם ממש ממש ככה מדבר הרבה לא טוב. מה אני לומדת מזה? כשאני מאפשרת לרצון העצמי שלי, שכאן ועכשיו בלי לעצור זה, אתם זוכרים, קראנו לזה כוח התנגדות, אם אני מאפשרת לרצון הגשמי להכתיב את ההתנהגות, הבן אדם שעושה ממש מחזק את האגו, מחליש את מערכת החיסונית שלו, ומחליש את ההשפעה של הנשמה, ואז ההשפעה של הצד האפל גוברת לממדים מסוכנים ופורצת מחלה. ומה המטרה? מה המטרה של המחלה? גם דיברנו על זה של המחלה. היא פשוט להחליש את הרצון הגשמי, את ההשפעה של הרצון הגשמי, היא סוג של תהליך של התנקות רוחנית, זה המטרה שלנו.
עכשיו לא, זה גם מטרה לבן אדם, המשפט האחרון היה, היה קטוע. שמה? כן, אמרת, המטרה של להחליש את המה? המטרה של המחלה זה להחליש את ההשפעה של הגשמי על הרוחני. הכוונה היא שמה קורה? אנחנו נמצאים במצב שבן אדם עושה כל מיני דברים או לא עושה כל מיני דברים שהוא צריך לעשות, הוא כאילו נכנע למציאות הגשמית, והוא מחליש אמ, את המערכת החיסונית שלו, כי הוא לא מקשיב לנשמה. אז לכן מערכת החיסונית בגוף נחלשת, ויש לצד השני, לצד האחר, את הכוח להשפיע לרעה. זאת אומרת, אני אתן לך את זה בצורה יותר ברורה. כשיש לנו האורה, יש לנו אור מקיף מסביבנו לכל אחד בעולם, לכל בן אנוש, בקוטר של בערך 2.25 לכל צד. ברגע שבן אדם מדבר רע, או שבן אדם צריך לעשות משהו ולא עושה, יותר מדי משתהה בחיים שלו, פחות מדי יוזמתי בדברים מסוימים שהוא צריך כבר להוציא אותם לפועל, נוצרים ניקובים באורה שלו. או למשל כשבן אדם גם נמצא ומתחכך עם הרבה אנשים שליליים, או שומע הרבה שליליות, או שמדבר הרבה שליליות, הנקבים האלה בעצם מכניסים כל מיני אנרגיות, זה כאילו נקבים במקרו של שכבת האוזון שיש בנקבים, ואז מהחלל החיצון נכנסים, או יש בעיה אחר כך עם השמש, שהיא הקרינה שלה היא מאוד מאוד מסוכנת בגלל שאין את ההגנה של האוזון. ואז אותו דבר אצלנו במיקרו, אצלנו בזעיר אנפין, ואז בתוך הנקבים האלה נכנסים כל מיני חיידקים, וירוסים ואנרגיות שליליות שגורמות למחלה. מחלה בעצם היא גם התנקות רוחנית, אבל היא גם הכתובת על הקיר שבאה להגיד, לעורר את הבן אדם, היי, משהו פה לא מאוזן, לעצור, לנסות לבדוק, נכון, לטפל, ברור, ללכת לרופא, רופא אלטרנטיבי, לעשות את כל מה שצריך, אבל גם לשבת ולראות מה המקור של זה, לנסות לעשות את החשיבה הפנימית הזאת, עם מדיטציה, עם כמובן להיעזר בכלים הרוחניים התודעתיים שיש לנו, שנותנים לנו איזושהי, הם כלים, נותנים לנו איזושהי בהירות מסוימת כדי לקבל את התשובות למה זה קורה לי. כי אז שום תרופה לא תעזור אם אני באמת לא מבין למה. זה כל הזמן יחזור בכל מיני סיטואציות אחרות. לכן מחלה היא סוג של התנקות רוחנית. התהליך עצמו של המחלה הוא טיהור גם, הוא גם ממש מטהר את הבן אדם. כל הזמן אבל לשאול מה אני עושה, מה אני עושה, שהוא נוגד את הרצון של הנשמה שלי. ולכן ניקיון רוחני, המטרה של המחלה או מגפה זה סוג של ממש ניקיון, זה כמו קריאת השכמה שאמורה להוביל אותנו, את הבן אדם, לתהליך של התנקות. אם מסתכלים על זה במקרו, מה שקרה עם הקורונה, זה גרם להרבה אנשים להיכנס פנימה, כי היה עוצר, כי לא היה אפשר לצאת, אז אנשים במקום לחפש בחוץ התחילו לחפש פנימה. אז נכון שהיו אנשים שרק נכנסו לבלגנים גדולים יותר ולמריבות בתוך הבית, וזה גרם לכל מיני, אבל זה גם גרם להרבה אנשים פתאום לעשות סוויץ' בקריירה, פתאום להחליט שהם עושים אחרת את הדברים, פתאום להתחיל ללכת ולהשתמש בכל מיני, להיעזר בקורסים ובשיטות תודעתיות ורוחניות כדי להבין מה אני עושה פה, מה אני עושה, למה הגעתי לכדור, מה התכלית שלי, שזה גם, אז הקורונה למשל הייתה סוג של התנקות גלובלית, לא רק שלנו, אלא של כל העולם. עכשיו מחלה ומגפה לא אמורה להימשך לנצח, כן? אבל כשהגוף שלנו נעשה חולה, זה מפני שחלק מהנשמה זקוק לתשומת הלב שלנו בעבודה רוחנית, וזה מה
ברגע שאנחנו מתחילות לעשות את ההשתנות האישית שלנו, המחלה כבר לא נחוצה ככלי לשינוי, ולכן היא נעלמת. כן? לכן יש כמה דרכים בדוקות לשיפור ולשינוי. קודם כל, זה לצמצם את האגו. כל הקול הזה שאומר, אנחנו מאשימה אחרים, לשפוט אחרים, הרבה פעמים זה גורם לאנשים להרגיש שהם יותר, שהם, או שמשהו שלא נעשה בדרך שלנו, אני כועסת, כאילו הדרך שלי היא הכי טובה. זה לצמצם את המקום הזה. הדבר השני זה התארות, שזה אומר, זה כרוך בסבל, וזו דרך שבאמת, דרך שעדיף לא להגיע אליה. ולכן הדרך השלישית שיכולה לעזור להימנע מלהגיע להתארות דרך הסבל, זה שימוש בכלי תודעה. אפשר לעשות את תיקון הנפש, אפשר להיעזר ב72 שמות, אפשר לשמוע את קריאת התורה, לקרוא בזוהר, לצאת מאזור הנוחות, ליתת, לעמותה, להיות אדם משפיע, וכל זה עוזר לעשות איזשהו שינוי רוחני בחיים שלנו. זה מאוד מאוד עוזר, כי הפרשה הזאת היא עכשיו השבת הזאת, אבל היא בעצם מדברת על כל מהלך החיים שלנו, ולמה היא נקראת בתקופה הזאת? כי אנחנו נמצאים לפני פסח, וגם ככה זה, כל התהליך הזה של הניקיון אביב, הוא מאוד מקביל לתהליך הניקיון הפנימי שלנו, שאנחנו עוברים באופן אישי. יש לי רק שאלה, למה, הכותרת היא כיצד נשפר את בריאות הגוף שלנו. כן. הנקודה השנייה היא טהרות דרך סבל נפשי, רגשי ורוחני. כן. אני יודעת, זה נראה כאילו לא קשור, אבל לעתים, אולי לא הגדרתי את זה, אבל לעתים הסבל, האדם לפעמים עובר איזשהו סבל מסוים, איזשהו תהליך של סבל רגשי, שגורם לו פתאום להתעורר. הוא מעורר אותו על מנת להיות מודע יותר לבריאות הגוף שלו והנפש שלו. זאת אומרת, לעתים בן אדם צריך לעבור דרך הסבל הנפשי, הרגשי, אולי רוחני, כדי לשפר את בריאות הגוף שלו. כי הוא מזלזל, הוא שאנן, הוא אומר, אני חי היום, מה יהיה מחר, אני לא יודע, אבל פתאום כשיש לו קושי גדול מאוד, שמביא אותו למצב הישרדותי, יש אנשים שזה מקפיץ אותם למודעות גבוהה יותר לגבי הבריאות הגוף שלהם, הגוף והנפש, כן? ולכן יש אנשים שעוברים את זה, אבל לכן אני אמרתי גם שעדיף לא להגיע לשלב הזה. יש אנשים שככה מתעוררים, הרבה אנשים שמגיעים, הם מגיעים לדרך חיים בריאה, הם מגיעים מתוך קושי מאוד גדול שהם חוו, או עודף משקל, בדידות בתור ילד חברתית, כי אף אחד לא הייתה בעיה חברתית, ואז זה גרם לו להיות עצן, זה גרם לו להיות אדם שאוכל נכון כבוגר. לכן ההתארות, את הבנת את ההקשר? אוקיי. זה לגבי הנקודות האלה. עכשיו, התורה מתארת את העניין של צרת, אבל זה לא רק צרת, מדובר בכל מיני מחלות נפשיות, גופניות, והטיהור עצמו הוא כמו החיסון לאותו מצב, כמו שההזרקה של ארס של נחש היא התרופה היחידה כנגד הקשה קטלנית. עצם החיבור לאנרגיה, גם לקריאה של התורה, אבל גם לאנרגיה שמתגלה השבוע ביקום, יש לנו את היכולת לסלק כל מחלה, אבל גם להגן על עצמנו מכל זיהום אפשרי שקיים. התורה גם מדברת על כוויות ועל צלקות, והזוהר מסביר שכוויות על האור קשורות לאש בקיבה, בכבד ובמעיים. כל חלק של הגוף לוקח היבט כלשהו של התיקון שלנו. עכשיו, האש או חום בקיבה או בכבד או במעיים זה סימפטום של כעס. החיבור הזה לאנרגיה של הפרשה הזו ממש עוזרת לנו ומשקמת אפילו את היכולת שלנו להתגבר על כעסים. כי חשוב שנזכור
שכעס, מסבירים מקובלים שכעס זה כמו מצב שהבן אדם, הנשמה יוצאת, כי אין ארור וברוך דבוקים ביחד, זה מין חוק, זה חוק קיומי, זה חוק שכתוב בכתבי המקובלים, שלמעשה כשאדם כועס הנשמה שלו עוזבת ונכנסת נשמה מהצד השני. עכשיו ככל שהוא כועס יותר, הכוח של הנשמה המקורית שלו כל כך מתכווץ, שהכעס יכול להביא להרבה בעיות במעיים, בכבד, בקיבה, וזה בא לידי ביטוי בחומציות בקיבה, זה בא הרבה פעמים לביטוי אפילו בכבד, בכעסים, כשהכעסים מאוד גדולים, אז יש הרבה בעיות בכבד, וזה מביא את האדם למצב שכשאם זה ממשיך עוד ועוד, זה יכול להביא למחלות מאוד מאוד קשות. זה גם יכול להביא להרבה קשיים ביום יום וקצרים, מכיוון שהנשמה כל כך מכווצת שאין לה כוח לשלוט ולהיות מחובר, הבן אדם אין לו כוח באמת לפעול על פי האור, עם החיבור שלו לאור, לקול של האור, והצד השני משתלט. והכעס גורם לעוד כעס ועוד כעס. ולכן מאוד מאוד חשוב גם לעבוד על מידת הכעס. יש אנשים שאולי אצלה מידת הכעס היא פחות דומיננטית, אבל לא נתבלבל. לעתים הכעס בא לידי ביטוי פנימית, וזה הבדל בין לעשות כוח התנגדות, שאני תכף אזכיר מה זה, לבין להתאפק. כוח התנגדות זה אומר, הבן אדם עכשיו עצבן אותי, היא אמרה לי דברים חמורים, עשו לי עוול, לא עוול, עשו לי ממש משהו רע, לא עוול בכפי. אני יכולה מאוד מאוד לכעוס ולצעוק ולצרוח ולזה, שזה אחד, אבל אני גם יכולה לא להגיב, ולהראות כאילו אני מתאפקת, כאילו אני לא, שזה לא נוגע לי, אני לא עונה, אבל אני אוכלת את עצמי בפנים, וזה יכול ממש להיות מאוד מסוכן, כי זה גם יכול לגרום במשך הזמן, אפילו מצאו מדענים שמחלות סרטן מסוימות קשורות לאנשים מאופקים שסבלו ולא היו מספיק אסרטיביים, לא הוציאו החוצה את הדברים, לא הוציאו אותם, לא דיברו אותם, הם התנהגו אותם. עכשיו, ולכן כוח התנגדות זה אומר, אני עכשיו מאוד כועסת על מה שקרה, אני עכשיו לוקחת נשימה עמוקה, שוטפת פנים, קוראת רגע בזוהר, אומרת אנה בכוח, לא בגלל שאני פריירית ונותנת את הלחי השנייה, אלא מפני שאני יודעת שכרגע אם אני אגיב ממקום לא טוב, וזה יעשה לי לא טוב. אחרי כמה דקות או כמה, המדרש מסביר, אפילו עדיף לחכות 3 ימים, אני פונה לאותו בן אדם, לאותה אישה, ואני מעמידה אותם במקום, ואני מבהירה את עמדתי, וסוגרת את העניין הזה לכאן ולכאן, אבל אני כן פותרת את העניין הזה, לא מוותרת. שזה תגובה פרו-אקטיבית, יוזמתית. זה לא להתאפק ולהתנהג את הדברים ואז לכעוס מבפנים, אלא כן לקחת צעד אחורה, לקחת נשימה עמוקה, לעשות מה שצריך, להירגע, לעשות הסחת דעת, וזה מאוד מאוד יכול לעזור לכעס, כי כעס זה דבר שהוא מאוד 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 מסוכן, והיום שלא כמו פעם רואים ישר את התוצאות. בתקופה עד לפני כמה שנים, עד לקורונה למעשה, אפשר שהיינו עושים משהו, היה קורה לנו משהו, או היינו עושים אפילו משהו לא נכון, והיינו רואים את התוצאה שלו, אולי לא היינו רואים את זה בכלל, ואולי בחיים הבאים היינו מקבלים את התוצאה של זה. היום זה ישר, היום בן אדם עושה משהו, בום, הוא רואה את התוצאה שלו ישר. הכל נעשה מהיר יותר, אני מניחה שאת שמה לב. זה משהו שהוא מאוד אינטנסיבי היום. עושים משהו, מגיעה ישר התוצאה, ולכן היום בעיקר צריך לשמר על מידת הכעס, צריכים לשמור על הבריאות הנפשית, הרגשית והרוחנית שלנו, על ידי זה שפשוט נשתמש ונעזר, קודם כל נעזר באנרגיה שמתגלה כל שבוע, שנדע איך לתמרן במבוך הזה של החיים שלנו, כל אחד עם האתגרים שלה, שלו, אבל גם איך אנחנו יכולים להיעזר בכלים התודעתיים על מנת
לאוורר ולהוציא את הדברים שכבר לא נחוצים לנו. כי כשמדברים את הדברים בפגישה, ומדברים על כל מיני דברים שקשורים לאתגרים שאנחנו עוברים ביום יום, זה מציף לנו גם במהלך השבוע, אחרי שאנחנו מסיימים את הפגישה, את המפגש, זה מציף כל מיני דברים בתודעה, כי אנחנו מעלים את התדר בשיחה שלנו, במפגש שלנו, את התדרים שלנו, ולכן היקום ישלח לנו במהלך השעות, ימים, במהלך השבוע הקרוב, כל מיני בהירויות וכל מיני כאילו, כמו שהיינו אומרים פעם, שהיה נופל אסימון. ייפלו לנו כל מיני אסימונים לגבי כל מיני תהליכים שאנחנו עוברים. זה גם יעזור מאוד לנחישות, כמו שמקודם שיתפתי יפה, נחישות לגבי משהו שאני כבר לא רוצה שיקרה, אני לא מוכנה לזה יותר, אני לא מתפשרת יותר. לא מתוך מקום שאני סתם ככה עם הראש בקיר, אלא ממקום תודעתי ובשל הרבה יותר, כי אני יודעת שמגיע לי הטוב ביותר. זה מאוד מאוד חשוב שנזכור. עכשיו למעשה, הימים האלה זה ימים של ניקיון. זה ימים שאנחנו גם מנקים פיזית את הבית, גם מי שלא שומר פסח. ניקיון אביב. אנחנו מנקים דברים שכבר נותנים בגדים לעמותות, מפנים את ארון הנעליים מנעליים שכבר פחות נוחות לנו, ממש מתחילים לקנות דברים חדשים שמתאימים לנו יותר. יש איזושהי הרגשה של התחדשות, מגיעים להחלטות פתאום חדשות, דברים שכבר לא מתאימים לנו בחיים, אנחנו מקבלים עליהם ממש החלטה שהיא הרבה יותר נחרצת, כאילו הגענו לצומת ואנחנו כבר פונים לכיוון שאנחנו מחליטים לפנות. זה הזמן הזה, אנחנו גם מרגישים את זה ברמה הלאומית, שמכל הכיוונים אנחנו עוברים איזשהו ניקיון, והתקופה הזאת מראש חודש ניסן שהתחיל מהבוקר בעצם מאתמול בערב, עוזרת לנו ממש לעבור את התקופה הזאת נכון יותר, כי למעשה המדרש מסביר ש12 החודשים הקרובים מתחילים מחודש ניסן, אבל בואו נראה רגע שאוקיי, אנחנו תכף נגיע לממצא נקרש, ואנחנו עם המדיטציה שנעשה. אז למעשה ה-12 חודשים מתחילים מניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט ואדר, שסוגר את 12 החודשים ומתחיל את ניסן הבא. והזוהר והארי שואלים, רגע, אז מה זה ראש השנה? אז הם מסבירים שלמעשה התחילה, זאת אומרת, לסדר את החיים שלנו זה מחודש ניסן, לסדר נכון את החיים, לכן אנחנו גם מגיעים עוד מעט ליל הסדר. במפגש הבא נראה לי אני אדבר כבר יותר על העניין הזה של ליל הסדר ופסח, שזה חבל על הזמן, איך אנחנו ממש יכולים לסדר את החיים שלנו מחדש, ולכן אנחנו מסדרים, אנחנו מקבלים את האנרגיה לסדר נכון את החיים שלנו, כשב7 חודשים האלה עד תשרי, כשאנחנו מסדרים נכון, מקבלים בהירות על הדברים שאנחנו צריכים לסדר נכון, בתשרי אנחנו מקבלים גם את מנת החיים, כי אומרים הרי שבני חיי ומזוני מוחלט באלף ובית בתשרי, ואז אנחנו גם מקבלים את הבוסים, אנחנו עושים נכון את הדברים כבר מניסן, יש לנו גם את הכוח להגיע לשנה חדשה, לראש השנה בתשרי, עם מנת אנרגיה חזקה כדי לקבל תוספת חיים, תוספת במשפחה, תוספת בזוגיות, כל דבר שיתחדש עלינו לטובה. עכשיו, כל חודש יש לו את האפיון שלו. מקובלים מסבירים שיש לנו את האפשרות בימים האלה לשלוט על כל חודש, אבל מה זאת אומרת לשלוט? לשלוט בצורה פרואקטיבית. הכוונה היא שאני יכולה לשלוט בתגובה שלי הרבה יותר, אם אני בכל יום ויום אדע איזה אנרגיה מתגלה באותו יום, כי זו אנרגיה שתתגלה באותו חודש בשנה, תכף אני אסביר. ניסן, מה שהיה היום זה חודש מקביל לחודש ניסן, מזל טלה. היום, זאת אומרת יום רביעי שהתחיל מעכשיו, יום שלישי בערב, מדבר על היום השני של ניסן ששולט בו מזל שור, חודש אייר. יום אחרי זה, היום השלישי של ניסן, זה חודש סיוון, מתן תורה, מזל תאומים.
תמוז זה יהיה היום אחר כך עם מזל סרטן, אב עם מזל אריה, אלול מזל בתולה, תשרי וכך הלאה 12 ימים. עכשיו היום מה שהיה היום ועבר, היום הראשון זה את מזל טלה. מזל טלה הוא עם ראש בקיר, הוא ילד, גם הגדולים בינינו והאנשים הגברים הם מאוד כריזמטיים, מאוד ילדותיים, הם מאוד מקסימים וצ'ארמינג כאלה, אבל הם גם מאוד לפעמים אין להם בעיה להיכנס לאימות, אין להם בעיה לעשות מה שבא להם, שכולם יקפצו, הם קודם עושים ואחר כך מחליטים, זה מאוד אימפולסיבי, ולכן הטיפים שהיה היום זה בעיקר להימנע מעימותים, זה לחשוב לפני שעושים משהו, זה לצאת קצת מהנוח ולעזור לאחרים, זה קצת להיעזר במחשבות על העבר וכל מיני טעויות בעבר ולא לחזור, לנסות לחשוב על טעויות מעבר ולא לחזור עליהם. האנרגיה שמתגלה החל מהערב זה האנרגיה של מזל שור, חודש אייר. חודש אייר מאופיין במזל שור שהוא הרבה יותר מקורקע, זה מזל אדמה, הוא הרבה יותר איטי, יותר באנרגיות ככה, יותר של האזור נוחות שלי, הבית שלי, לכן מזלות שור הם נורא נורא אסתטיים, מאוד משפחתיים, קשה להזיז אותם, תנו להם את הסדרות שלהם, את הבית שלהם, הם מאוד אוהבים גם הם מאוד, את המסגרת, הם מאוד קונפורמיסטיים, והיום, החל מהערב עד מחר בערב, אנחנו רוצים להיות שור מתוקן. מה הכוונה? אנחנו רוצים להתנהל ביום הזה בצורה פרואקטיבית, כמו שור פרואקטיבי, כי כשיבוא חודש אייר יבואו אלינו אתגרים, אבל המקובלים מסבירים שנתנו לנו כמוסות, 12 כמוסות של 12 ימים, שאם אנחנו נתנהל בהם הרבה יותר בכוח התנגדות מאשר פחות בכוח התנגדות, ואנחנו נעשה את הדברים נכון וכמה שיותר נעזר בכלים התודעתיים, זה ייתן לנו פריצת דרך בכל חודש בשנה שהיה קשור לאותו יום. אז לכן עד כה זה בסדר? כן. אוקיי. ולכן האנרגיה שמתגלה היום מקושרת לצירוף מ' צדיק ר' שמדבר על חירות. בואו נעבור ונראה רגע. מדבר על חירות, ולמעשה אנחנו כמובן נעזר בכלים התודעתיים, אנחנו נהיה בהקשבה לאחרים, כדאי היום להיות בהקשבה לאחרים עד מחר בערב, תמיד כדאי, אבל במיוחד לצאת מאזור הנוחות זה לא פשוט, בעיקר יכול להיות שיהיו לנו אתגרים, יהיה לנו אתגרים שונים החל מהערב עד מחר בערב שקשורים לצאת מאזור הנוחות. עכשיו מה שלי לצאת מאזור הנוחות זה לא מה שלמישהו אחר לצאת מאזור הנוחות, אז לנסות למצוא משהו שבאמת אני לא עושה בדרך כלל, ואולי לנסות לעשות את זה, להיות שממש בשותפות פעילה עם אחרים, אם זה עמותה, אם זה להיות נחמד לשכן או למישהו שאני בדרך כלל לא מדברת איתו ואני יכולה להיות קצת בקיינדנס איתו וכולי, זה מאוד מאוד יכול לעזור השבוע לצאת באמת בעיקר היום הזה, אבל גם כל השבוע, כדי גם להתחבר לאנרגיה הזאת של תזריע, של הניקיון, אבל ניקיון פרואקטיבי, לא מתוך מקום שהמחלה מגיעה אליי ואז אני מתעוררת, אלא מתוך מקום שאני אומרת, אני רוצה להגן על האנרגיה שלי, כדי שהיא תמיד תהיה אנרגיה חזקה ומוארת, גם אם נפלתי, כאילו מבחינה מטאפורית ואמרתי משהו, או משהו שיותר מדי נפגעתי ולא דיברתי עליו, יכול מאוד להיות, אבל הנה אני עכשיו יושבת וחושבת על הדברים, נעזרת בענה בכוח, אני פותחת את ספר הזוהר לפני כל צומת בחיים, לפני השיעור, אם זה שאני פותחת את הזוהר, לפני שיחה חשובה, וגם בבוקר, לפני שאני מתחילה את היום שלי, אפילו אם יש לי ממש כמה דקות ואני חייבת לצאת לפגישות, אני מוצאת את הזמן לקום 10 דקות יותר מוקדם, כדי לפתוח את הזוהר ולקרוא בארמית, כי זה נותן לי את הכוח זה לא רק תמר, אז זה תמר פלוס האנרגיה של הזוהר, כשאני מגיעה לפגישה, כשאני מגיעה אפילו לאימות מסוים, אפילו למשהו שאני יודעת שהולך להיות לי לא פשוט, זה מאוד מאוד יכול לתת את הבוסט של האנרגיה. אז מ' צדיק ר' וזה כל דרך הזוהר באופן מקרי, או שלפי נושא מסוים? מה שאני עושה בדרך כלל, אם יש לי איזושהי אישיו בחיים, לדוגמה, אם זה אישיו זוגי, אז אני פותחת את פרשת תרומה
בעמוד 257 נדמה לי, שזה 7 הברכות, יש שם איזשהו מאמר 7 הברכות, ואני קוראת ואני מכוונת על הזוגיות שלי, או על מישהי שאני רוצה שתהיה לה זוגיות טובה יותר, או בתוך הזוגיות שמשהו יסתדר, אז אני קוראת שם את המאמר הזה של כמה עמודים, 252 לדעתי, של 7 הברכות. אם יש לי איזשהו אישיו של משפט, אני עוברת משפט לא פשוט, אני עוברת דין ודברים עם שכן, או עם מישהו, אני קוראת בפרשת משפטים, שזה נדמה לי כרך 9, לא, נדמה לי או 8, משהו כזה, אחד מהכרכים, לא זוכרת בדיוק את המספר שלו, לא משנה, באופן רנדומלי אני פותחת ואני פשוט קוראת באותיות בארמית. אפשר לקרוא למטה את ההסבר של הרב אשלג, אבל זה פחות, מה שחשוב זה בארמית, כי ארמית זה בהיפוך אותיות רמאית, זה מרמה אפילו את המלאכים, כי כל תפילה שלנו וכל בקשה שלנו מבורא עולם, יש מלאכים ממונים שמעבירים את זה למעלה, אבל כשאנחנו קוראים בארמית, המלאכים לא מבינים את השפה הזאת, זה כזה חזק שזה עולה ישירות לכיסא הכבוד לבורא עולם, ולכן הארמית היא מאוד חזקה, שאפשר אפילו בקול, בלחש, כדאי. יש ממש, אם תרצי ואין לך מדריך, אני אתן לך מדריך לקריאה בזוהר, יש לי מין חוברת כזאת, שיהיה לך על כל נושא ונושא, וכמובן שכל יום אני משתדלת לקרוא בפרשה של אותו יום, של אותו שבוע, למשל הפרשה של השבוע זה תזריע, ואם לא זוכרים, אז אם יש לך יומן, אז ביומן תמיד רשום מה הפרשה כאילו ביום שישי. אני כבר לא מחזיקה יומנים מנייר, אבל ברגע שאני מקלידה פרשת השבוע, ישר אני מקבלת את זה מהדף של חב"ד או... נכון, זהו. אני מאוד מהתקופה שלי בהוראה, אז יש לי תמיד את היומן שאני קונה, שיש לי, אני חייבת את זה אני חייבת את זה גם פיזית. אז כן, אז זה לא בעיה, אז לקרוא בפרשה של השבוע, אפילו כמה שורות, כמה עמודים, עדיף, זה נותן את הבוסט של האנרגיה, זה הדבר הכי חזק שיכול להיות כשמתחילים איתו את היום. כמובן, לומר את האנה בכוח, כל יום אני ממליצה כמה פעמים ביום, ממש, אני אתן דוגמה היום, אני ידעתי שזה יום שאני עומדת להגיע לעימות עם בת משפחה קרובה, כי זה תמיד קורה כשהיא זקוקה למשהו, לא משנה. אני ממש אמרתי, קודם כל קראתי בזוהר בבוקר וכיוונתי שזה היום יעבור בשלום, במיוחד כי הוא אחראי על חודש שלם, זה לא רק יום רגיל, זה אחראי על כל חודש ניסן, אבל מעבר לזה גם כיוונתי שאני אצליח להגיע איתה לידי מצב שזה יפסיק כבר להיות מאיים עליי. ואמרתי את האנה בכוח, קראתי בזוהר, סרקתי את ה-72 שמות, ובאמת כשהגעתי לאינטראקציה, האינטראקציה הייתה מאוד נעימה, מאוד פתוחה, מאוד אסרטיבית אומנם, אבל מאוד מאפשרת ומכבדת. זה רק, אני יודעת חד משמעית, אני יודעת שזה לא רק תמר הייתה שם, אני יודעת שזה בעזרת הכלים התודעתיים, כי במקרים אחרים, בשנים עברו, זה נגמר אחרת. הרבה מאוד אחרת, ואחר כך ללכת ולאסוף את השברים, זה כל כך הרבה, זה כמו לפספס במחלף את הפנייה, ולכי תמשיכו עכשיו עוד איזה 200 קמ"ש, 200 קילומטר, כדי לחזור חזרה ליעד. אז, ויש את ה-72 שמות כמובן, כל הזמן לסרוק אותם, מימין לשמאל, מלמעלה למטה, הצירוף שאנחנו היום, נתמקד בו, זה צירוף שלמעשה הוא מדבר על הכוח של לצאת לחירות, מם צדיק רש, ולכן אנחנו גם רואים שהאותיות מם צדיק רש זה ממש כמו, מה זה מזכיר? זה מזכיר את המילה מצרים, כי מצרים בעצם מייצגים, זה מספר 60, זה צירוף 60, מייצגים את כל מה שצר בחיים שלנו, את כל מה שקשה. מה? לצאת מהמיצר. ממש, ממש, כמו מיצרי טירן. לצאת מהמיצר, מהמקום הצר. וזה מאוד יעזור אם אנחנו נעשה תכף ככה איזושהי מדיטציה קצרה, כי זה ייתן לנו את הבוסט להתמודד נכון החל מהערב עד מחר בערב, עם האנרגיה של מזל שור, עם חודש אייר. חודש אייר גם הוא חודש של העומר, ובעומר תמיד קורים כל מיני דברים,
תמיד אומרים, גם התלמידים של רבי עקיבא שמתו, כאילו נהגו כבוד זה לזה. זו תקופה שאני גם אסביר יותר, כשאני אסביר על פסח, זו תקופה שהיא כאילו אנחנו מחזירים את ההלוואה לבנק הקוסמי של האנרגיה שאנחנו מקבלים בפסח, אבל זו תקופה שהיא בדיפיציט, כמו שאומרים, היא לא פשוטה, ולכן ממש ממש צריך בוסט של אנרגיה ועוצמה רוחנית כדי לעבור את התקופה הזאת. יש כל כך הרבה עכשיו גם נבואות של מה הולך לקרות, וזה ככה וזה ככה. אנחנו מחבקים את הפחד, אנחנו מתמודדים איתו, ואנחנו יודעים שהכל יהיה בסדר. ואם אנחנו נעזרים בכלים התודעתיים, זה לא הבטחה שלי, זה הבטחה של רבי שמעון בר יוחאי. לא רק מקבלים עוצמה רוחנית, גם מוגנים מבחינה פיזית. אז זה משהו שממש ממש כדאי. אז בואו נעבור רגע אם יש שאלות רגע לפני שאנחנו ממשיכים. אוקיי. אנחנו יכולות לשבת רגוע יותר על מסל הכיסא, להניח כתפיים ורגליים, ידיים, לא לסכל לידיים ורגליים, כדי שכל האנרגיה בצ'קרות תעבור במרכזי האנרגיה בצורה הרבה יותר נוחה. אנחנו יכולים לקחת נשימה עמוקה מהאף, אפשר להניח יד אחת על החזה ויד אחת על הבטן התחתונה, מה שנוח. ניקח נשימה עמוקה ונספור עד 4 בלב, אפשר לקחת עוד נשימה עמוקה, עוד 2, 3, 4 ועוד נשימה עמוקה, 3, 4 אפשר לראות את האותיות מם מוארת באור בהיר וסגול, לידה צדיק מוארת באור צהוב ובוהק, ורש שגם היא מוארת באור ורוד זוהר. והאותיות נכנסות אלינו דרך הקודקוד של הראש למוח הקדמי והאחורי, הן ממש מקיפות אותנו, ממש הופכות להיות אחת איתנו, המם והצדיק והרש, ויורדות לעיניים, לאף, לאוזניים, לחיים, לפה, לגרון, יורדות וממשיכות לאזור החזה, השרעפת, ממשיכות למטה, אל הבטן, לבטן התחתונה, עד למטה למטה אל הרגליים. אנחנו מרגישות עכשיו שממעבה האדמה, מאם האדמה, ממעבה כדור הארץ, עולה כדור של אור ומתמזג ביחד עם האותיות מ' צדיק רש, ועולה במעלה הגוף שלנו, דרך הרגליים, לחברי המין, הבטן התחתונה, כל האיברים הפנימיים, מאיר לנו את הגוף באור של אהבה, פותח את כל מה שחסום, את כל מה שחסר וממלא, את כל מה שצר ומרחיב, עובר דרך האיברים הפנימיים, דרך הלב, פותח את הלב, שהופך להיות גדול וגדול, בצבע צהוב בוהק, האותיות בצבע עכשיו צהוב בוהק עם הכדור,
שממש סורק את הגוף שלנו באור, באור של חירות, חירות ממחלה, חירות מקושי, חירות מכאב, רגשי, רוחני, נפשי, גופני. בכל מקום שהכדור מגיע עם המ"ם צדיק רש, אנחנו מרגישים שמשהו נפתח לנו בחיים, באותו מקום. הלב שלנו מתרחב, באהבה גדולה ואינסופית. הוא עובר דרך הידיים, יד ימין, יד שמאל, הכתפיים. אנחנו כולנו מרגישות מומרות עם האותיות שנמצאות בתוך הכדור הזוהר. הוא עולה עכשיו למעלה דרך הגרון, מרחיב את קנה הנשימה, עולה לפנים שלנו, לפה, לחלל הפה, לאוזניים, לעיניים, לאף. מרחיב לנו את האפיקים של המוח במוח, את היכולת לראות מעבר, את היכולת לקבל את המציאות כפי שהיא, אבל גם לשאוף תמיד לעשות את השינוי הנכון לנו, לקבל את האומץ לעשות, לצאת מהמיצרים שלנו, לצאת בנוחות שלנו, לקראת עתיד טוב יותר. והכדור הבוהק הזה מגיע עד לקודקוד הראש, ופורח למעלה למעלה עם האותיות. אנחנו נפרדות ממנו לשלום, לוקחות נשימה עמוקה נוספת, לעצור, 3, 4, ועוד נשימה, למלא את כל השרפת, ועוד נשימה עמוקה, אפשר לנשוף, אפשר לפקוח עיניים, הצירוף הזה זה צירוף עוצמתי מאוד, שעוזר לנו במיוחד בשעות הקרובות לחוות חירות פנימית בכל מה שאנחנו נעשה, בכל מה שאנחנו נרגיש.